לכולם, אני ג'ני מבלוג הכושר וואריור בדי, מה שלומכם? הסרטון הזה אני מקדישה גם לכל המתחילים שמקומים איתי בסדרה החדשה שהתחלתי למתחילים. היום אנחנו נעבוד על שריר הבטן ואני אתן לכם את התרגילים שהכי מוצלחים שעשיתי עם כל המתאמנים האישיים שלי, וזה תרגילים שהם מאוד מוצלחים. הם מאוד קלים לביצוע, דווקא למתאמנים, והם מביאים תוצאות מצוינות. אז אתם בטח כבר הבנתם שהחלטתי לקחת אתכם כפרויקט אישי ולהביא אתכם לכושר ולשפר לכם את הכושר הגופני ולכתב. אז בואו נתחיל לעבוד, אני כבר מוכנה, אתם מוכנים? בואו נצא לאימון קצר של 4-5 דקות שכולו שרי הבטן חזקים ומוצקים. עוד דבר אחד, אימון הזה מתאים גם לנשים אחרי לידה ששרי הבטן חלשים, במיוחד הבטן התחתונה ככה נופלת קצת ואנחנו רוצים להרים אותה ולמצק את כל האזור של חגורת הבטן. זה אימון בשבילכם וכמובן כל מי שמתחיל וזה פעם הראשונה שלו. אז אני רוצה להסביר לכם כל תרגיל ואז אנחנו נבצע אותו ביחד על כמות החזרות הנדרשת. התרגיל הראשון זה תרגיל של כפיפות בטן, אבל אנחנו נבצע אותם בישיבה. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נשב עם גב זקוף לגמרי, אל תוציאו את הישבן החוצה, שבו עם הישבן ניטרלי. תכניסו את הבטן פנימה ותזדקפו, קחו את הכתפיים אחורה ומטה, תסתכלו לפנים, תיקחו את הידיים מאחורי הראש, במטרה לקרב את השכמות יחד ולפתוח את החזה. תסתכלו כל הזמן לפנים, תכניסו בטן, קחו נשימה, ותתגלגלו פנימה כמו שבלול, חוליה חוליה, דמיינו שרשרת של אופניים שמתכופפת והולכת פנימה, תסתכלו לתוך הפופיק ותנסו להגיע לתוך הפופיק, תוך כדי הוצאת אוויר. בו זמנית תשברו את שרי הבטן שלכם פנימה, תרגישו ממש לחץ בכל האזור של הבטן. ותזדקפו שוב, חוליה חוליה, עד למצב ההתחלתי, אוקיי? שוב אני מראה, לוקחים נשימה. גב ישר לגמרי, בטן אסופה, ואנחנו מתחילים להתגלגל למטה כמו שבלול, חוליה חוליה, ולהסתכל מבט לתוך הפופיק, לרוקן את כל האוויר מהבטן ומתגלגלים. אנחנו עושים 12 חזרות כאלה. מוכנים? קדימה, נשימה ולאסוף את הבטן, להתחיל להתגלגל לתוך הפופיק, להוציא את כל האוויר, ללחוץ את הבטן פנימה ולעלות חוליה חוליה עד שהגב זקוף. ושתיים, שלוש, עם כל גלגול פנימה תעדקו שוב את שרי הבטן ותוציאו נשיפה, נשיפה מלאה לפורך כל התנועה למטה ולהזדקף. ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תקפידו שבחזרה הגב שלכם ישר לגמרי, תשע ועשר. נשארו לנו שני חזרות, אחד ושתיים. אוקיי, תרגיל שני. אנחנו נבצע בשכיבה על הגב. אז בואו נשכב על המזרון או על השטיח שיש לכם בבית, ככה נראה לכם. שימו את הידיים מתחת לישבן, תרימו את הישבן ותוודאו שאין שקף פה בגב, אוקיי? אז פשוט תצמידו את הבטן התחתונה למזרון כדי שכל הגב יוצמד למזרון. מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניישר את הרגליים, ניקח נשימה, תכניסו את הבטן התחתונה, ממש תלחיצו אותה פנימה, ואנחנו מותחים את הרגל אחת, מרימים אותה למעלה, 10 מעלות מעל הרצפה בצורת מתיחה. נעשה 10 פעמים ושהייה סטטית של 10 שניות למעלה. אוקיי, תלחצו את הבטן התחתונה פנימה חזק ותמתחו את הרגל למעלה. 1, 2,
תוציאו נשיפה עכשיו. חמש. העקב לא נוגע ברצפה. תמתחו את הרגל חזק וכל הזמן תרגישו שהבטן שלכם צמודה, צמודה, צמודה פנימה. תשע ועשר. ואנחנו נשאר למעלה 10 שניות. תמשיכו בבקשה לנשום ולהכניס את הבטן כל הזמן, לשמור אותה בפנים, כמו שיש לכם עטב ששומר לכם את הרגל למעלה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שבע, שמונה, תשע, עשר, ולאט לאט, תוך שמירה של שרי הבטן פנימה, אנחנו מורדים את הרגל למטה. ועכשיו רגל שנייה. תעתקו את שרי הבטן מצד שמאל, וגם מצד ימין כמובן, ואנחנו מרימים את הרגל. אחד, שתיים, שלוש. כל הזמן תמתחו את הרגל קדימה ולמעלה. ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, ואנחנו נשאר עם הרגל למעלה. תלחצו את הבטן במיוחד בצד שמאל וגם בצד ימין. תעתקו את כל החגורת הבטן, תמשכו אותה פנימה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע ועשר, ותורידו את הרגליים לאט. ועכשיו בואו נאסוף את העקבים ביחד. תעתקו את הבטן עוד יותר פנימה ואנחנו ננסה להרים את שני הרגליים ביחד. זו גרסה קצת מתקדמת, אז תבדקו שאתם מבצעים את זה נכון. אוספים את הבטן ומרימים. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, ונשאר למעלה. אחד, שתיים, שלוש. תלחצו את הבטן תחתונה ממש פנימה כל הזמן. אם קשה לכם, אתם יכולים להרים את הרגליים טיפה למעלה. ואם לא, אז תשאירו אותם 10 מעלות מעל הרצפה. שמונה, תשע ועשר. לאט לאט תשאירו את הבטן פנימה ותורידו רגליים לאט. מעולה. קצת מנוחה, בואו נתופף את שרי הבטן כדי לשחרר אותם מעט. ותרגיל הבא. שוב, תרימי טיפה את הישבן ותכניס את הידיים כדי שיהיה לנו נוח בגב. תוודאו ששוב אין לנו שקע. ואנחנו מביאים את הברכיים לחזה ועושים אופניים סטייל פילאטיס. אנחנו מותחים את הרגליים רחוק, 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 ושומרים את הבטן בפנים, ועכשיו מחליפים. אחד, בנשיפה. שתיים, שלוש. העבודה איתי, תעבדו יחד איתי. נשיפה. שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, ועוד חמש, ארבע, שלוש, שתיים, ואחד. ונניח את הרגליים. ניקח נשימה, ותרגיל האחרון שאנחנו נבצע בעמידת שש. זו עמידה שבה אנחנו עומדים על הברכיים. תשמרו על הכתפיים שלכם בדיוק מעל שורשי כפות הידיים, וישבן ניטרלי. זה אומר שעכשיו הישבן שלי הוא קצת בולט החוצה, אז מה שאני אעשה, אני פשוט מסובבת אותו טיפה פנימה ואוספת את שרי הבטן ושרי הירכיים. בבקשה לא להישען על הידיים ככה שהכתפיים נכנסים לתוך האוזניים. תדחפו את הרצפה ותעתקו את שרי הזרועות שלכם שהם יעבדו בתרגיל הזה, ממש, ממש מהכתפיים, כאילו אתם דוחפים את הרצפה. תשמרו על הכתפיים שלכם רחוקים מהאוזניים וישבן מהודק. ומה שאנחנו עושים עכשיו זה תרגיל שהוא נהדר לכל מי שרוצה לאסוף את שרי הבטן התחתונה ולהדק אותה, במיוחד אחרי ההיריון, אנשים ככה בגיל, זה תרגיל נהדר. אנחנו משחררים את הבטן, ועכשיו אנחנו הולכים לאסוף את הבטן פנימה למקסימום כנגד כוח הכובד. מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניקח נשימה עמוקה, נשחרר את הבטן, ובנשיפה נתחיל לאסוף את הבטן, למשוך אותה פנימה. דמיינו שאתם עומדים חגורה שאתם רוצים לסגור עוד ועוד ועוד, להדק
להדק עוד חור בחגורה, אוקיי? אז עם נשיפה תתחילו ממש למשוך את הבטן התחתונה פנימה. עכשיו שנגמר לכם האוויר, תחדשו את האוויר דרך אף לתוך הריאות ותתחילו להדק את החגורה שהיא כבר מתקדמת לכיוון הצלעות התחתונות, אוקיי? כאילו אתם כל הזמן שואבים את זה פנימה ופנימה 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 עד שממש נוצר לחץ חזק מסביב לכל החגורת הבטן. תיקחו עוד נשימה ותמשיכו לאסוף עוד עד כמה שאתם יכולים את הבטן. אני מרגישה את זה כבר ממש פה ליד הצלעות התחתונות, את ההידוק, ועוד שנייה זה מתחיל לשרוף. תחזיקו את זה עוד כמה שניות בפנים ושחררו. אוקיי, ועכשיו להימתח. אוקיי, חברים, אנחנו סיימנו להיום את הסדנת תרגול הבטן. אני מקווה שנהנתם. אתם יכולים להוסיף את ארבעת התרגילים הללו לכל אחד מהאימונים שאתם עושים על בסיס קבוע, אני מקווה, האימון הראשון למתחילים וגם האימון השני. אז אם אהבתם את האימון, אני אשמח אם תיכנסו לעמוד הפייסבוק שלי, וואו יור בודי, תעשו לייק, תשאירו לי תגובות, זה תמיד נורא נחמד גם לשמוע פידבק מכם. ואנחנו נתראה באימון הבא שיוקדש לחיזוק של הכתפיים, במיוחד בשבילכם מתחילים. ביי, אוהבת אתכם, שיהיה לכם המשך שבוע מקסים. ביי.